נוסח את האש חס ושלום. אם יתמהמה, חכה לו, כי בו יבוא ולא יאחר. מחכים אנחנו חולל עניין, השתבח שמו הקדוש ברוך הוא. מי יעמוד לסוד השם? מה אנחנו יכולים לדעת? רק הקדוש הוא יעשה, למעני, למעני יעשה. לא למען שום מוצר בדיו. לא למעננו, לא רואים. אבל יעשה למענו יתברך, השתבח שמו. יגד אותנו וישיב בנים לגבולם. כמו שאמר, רחל מבקע על בניה. מעיני נחיפה בניה, כנינו. ואנחנו בנעיך הולך בבכי, ועינייך בדמעה, ויש לכבוד אחריתך, ושבו בנינו כולם, ופייס שאתה קדוש ברוך הוא. קדוש ברוך הוא ישיב אותו עלינו עוד פעם, נחמו נחמו עמי, אמרי אלוהיכם. כתוב במדרש, כשנחלה בית הראשון, אמר הקדוש ברוך הוא הנביא, אחרי כל מה שקרה לישראל, כל כך אבדות בנפש. אמר לנביאים, תלכו תנחמו את עמי ישראל, תנחמו אותם. אנחנו אומרים להם, אמר להם כנסת ישראל, עכשיו אתם באים לנחם אותי, אתם בשר ודם באים לנחם אותי, מה נצטרך את הנחמה שלכם? איפה הנחמה של הקדוש ברוך הוא? מה אתם יכולים לעזור לנו? מה אתם יכולים לעשות? מה שווה הנחמה שלכם? חזרו ואמרו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לא רוצים לקבל נחמה שלנו. אמר טוב, כן אנוכי אנוכי. לכן תראו הסדר, שבת הראשונה אחרי תשעה באב, נחמו נחמו עמי, אמר אלוהיכם. אחרי זה יש, בתום הציון עזבני השם, והשם שכחני, אנחנו שווים קדוש ינחם אותנו, מה שולח לנו בזל ודם לשם. אז עכשיו, אנחנו אומרים לו, אמרו של עולם, אני יצא עד הלאה, נוחם לנוחם, אני לא רוצה לקבל נחמה. אנוכי, אנוכי, ונחמם. אלו ראשי פרקים של ההפטרות שלנו. שבעה די נחמתה. כל נחמה יותר חזקה מקודמתה. בכל חלק מהנחמות האלה, כולם עצדים להתגשם. כולם עצדים לצאת לפועל. לא איש אל יחזב ובין אדם יתנחם, השתבח שמו. ככל דבריו אמת וצדק, כמו שאומר הקדוש ברוך הוא, כמו שהבטיח לעמו ישראל, הכל יתקיים.